פעם אחת הייתי בכולל, היה לנו איזה אחד בוכרי, תקשיב טוב. אני רואה אותו ככה וזה לומד, פתאום אני רואה אותו ככה מוריד את הראש כזה, ואני מרחוק, אני לא מבין מה הוא עושה. עוד פעם ככה איזה כזה, אמרתי כאילו מה, מודים אנחנו לך? כמה פעמים מודים אנחנו לך? לא מבין מה הוא עושה. פתאום אני רואה אותו, לא ראיתי שהוא עם התינוק, פתאום ראיתי אותו מרים את התינוק שלו, זם ככה. אני עושה לו, יונה, תגיד מה אתה עושה, אח שלי, מה? עושה לי, לא, אני רוצה לדעת אם הוא עושה גדולים. מה בא להגיד לך? התורה הקדושה, זכה נעשית לו סם חיים. בן אדם שאוהב את התורה, לא אכפת לו אם קשה לו, בן אדם שאוהב את השם יתברך, זה לא מעניין אותו. כמו האמא, לא אכפת לה להריח, זה לא אכפת לה להתלכלך, לא אכפת לה לקום בלילה, לא לישון, לא אכפת לה.